בימים חמישי ושישי תתייצב מדינת ישראל בבית הדין הבינלאומי בהאג ותתמודד לראשונה בהיסטוריה עם אישומים קשים. כדי להבין את התרחישים האפשריים, הזמנו פאנל מכובד במיוחד, עורך הדין דניאל חקלאי כאן באופן, שלום, שלום, ופרופסור מוחמד וטה, דיקן בית הספר למשפטים במכללה האקדמית צפת וחוקר בכיר במכון למחקרי ביטחון לאומי. שלום ותודה שאתה מצטרף אלינו. תודה לך. נתחיל ברשותך עם דניאל חקלאי כאן באולפן. בוא נתחיל מההתחלה. איך הגענו למצב הזה, ומה דרום אפריקה שהגישה את התביעה בכלל רוצה מאיתנו? תראי, דרום אפריקה, גם בהיבט הפוליטי וגם בהיבט ההיסטורי-מוסרי, היא מדינה שיש לה בלב על מדינת ישראל. מדינת ישראל בהרבה מאוד מובנים שיתפה פעולה עם משטר האפרטהייד הנורא שהיה בדרום אפריקה. יש הזדהות היסטורית טבעית של דרום אפריקה עם הפלסטינים, בעיקר עם אש"ף. דרום אפריקה, כמו הרבה מאוד מדינות אחרות, איננה יכולה לשבת בשקט, ומהבחינה הזו אני בהחלט מבין אותן, כאשר אלפי ילדים, אלפי נשים, אלפי בלתי מעורבים, אולי כבר יותר מאלפים, נהרגים בעזה. יחד עם זאת, אני חייב לומר שאני לפחות, ואני אומר את הדברים בזהירות רבה, ויהיה חשוב לשמוע פה את שני המשפטנים מהאקדמיה, שבוודאי מבינים יותר ממני, אני לא מזהה כאן, חלילה, רצח עם, למרות שעצם הדיון עצמו הוא מדהים איך הגענו למצב הזה, אני כן מזהה לצערי בכאב רב פשעים או פשעי מלחמה, וההתבטאויות האיומות של שרים וחברי כנסת ומובילי דעת קהל, ייתכן שהן גם יכולות להוסיף לטענה של דרום אפריקה לגבי כוונת השמדה. מדינת ישראל לא רוצה להשמיד את הפלסטינים, אבל בהחלט ייתכן שפשעי המלחמה הללו עלולים להגיע עד לכדי הגדרה של פשע נגד האנושות או תיאור אתני, כולי תקווה שלא. יש לישראל טענות הגנה טובות בהאג, בין השאר המסדרון ההומניטרי, האפשרות להכניס סיוע הומניטרי, ועדיין חלקים גדולים בעזה רעבים, יש חשש מהתפרצות של תמותה המונית, של רעב המוני, של מוות המוני. חובתנו המוסרית, לא רק המשפטית, המוסרית, לדאוג שכך לא יהיה. כן, אז מוחמד, אחרי שאנחנו מבינים קצת יותר טוב מה הקשר של דרום אפריקה לכל העניין, בוא נדבר קצת על העתירה עצמה, ויותר ספציפי מכך, במה היא מתמקדת ועל מה היא מבוססת? העתירה הזאת מביכה. היא גם מבזה את לפי דעתי, את הרעיון של המשפט הבינלאומי הבומביל, או כל שכן, את האמנה נגד השמדת עם, שנוסחה במיוחד אחרי מלחמת העולם השנייה, אחרי השואה, ואחרי שכולנו מבינים שמדובר בעבירה חמורה ביותר, אם אפשר לקרוא לה כך, במשפט הבינלאומי. כדי לעמוד באמות המידה או ביסודות שנדרשים להוכחה ביחס לעבירה הזו, נדרש רף הוכחה מאוד גבוה, נדרש יסוד נפשי מאוד מיוחד. לקחת את המלחמה הזו ועוד אחרי השבעה באוקטובר באופן קנטרני ולהגיש עתירה לבית הדין בהאג תוך ניצול העובדה שישראל חתומה על האמנה, נדמה לי שהדבר לא רק שהוא מופרך מבחינה משפטית, ואני לא מדבר עכשיו בשום היבט אחר, זה תפקידי כמשפטן, הדבר הוא מופרך משפטית. הבעיה שההליך הזה כשלעצמו יש לו את ההילה הבינלאומית, יש תשומת הלב הבינלאומית, והוא יכול לעורר כל מיני סוגיות משני. הנה לך, במקום שאנחנו נדבר על האמנה נגד השמדת עם, שזה לב לבו וזה בעצם המנדט היחידי שיש לבית הדין, אנחנו מדברים תוך כדי כך על שאלות נלוות ביחס לפשעי מלחמה או לא פשעי מלחמה, פשעים נגד האנושות או לא פשעים נגד, אבל לא בכך, לא לשם כך התכנסנו בבית הדין. יש סוגיה אחת שמונחת על השולחן, אגב אם כבר מישהו היה צריך לעתור לבית הדין, ואני בדקתי את זה אתמול בלילה, זה ישראל נגד איראן. משום שיש לא מעט דבעות אצבע, לא כל שכן כמה הצהרות של מדינאים מאוד נחשבים שם באיראן, שיש להם יד ורגל במתקפה, מתקפת הטרור האכזרית בשבעה באוקטובר. ואם כך, ותוסיף לכך את העובדה שבאיראן כל שני וחמישי קוראים להשמדת ישראל ככזו, אזי, והיא חתומה על האמנה הזאת, אגב, באופן אירוני, אז יכול להיות שישראל הייתה צריכה, ואולי עדיין היא צריכה לעשות כן, את זה. כן, אולי אתה נותן, לא כאן, שאני נותן כאן רעיון וכיוון למי שמחזיק במושכות. אני רוצה לשאול אותך, בהנחה שהתביעה תתקבל, בוא תסמן לנו את ההשלכות. מה זה בעצם אומר מעבר להליך האולי סימבולי ותשומת הלב הבינלאומית שכמובן התביעה הזאת תקבל וכבר מקבלת?
כפי שכבר נאמר, אני מסופק אם ההליך הזה יניב תוצאה אופרטיבית כפי שמגישי העתירה היו רוצים. בית הדין לא הוציא צו להפסיק את המלחמה, ונניח שהוא הוציא, הרי הצו הזה אין לו תוקף כשלעצמו, אם הוא לא יאומץ על ידי מועצת הביטחון, אז אין לו תוקף מחייב. מה שכן, גם אז במועצת הביטחון יש לנו 5 מדינות שהן חברות קבועות, אחת מהן זה ארצות הברית, וארצות הברית תשתמש לבטח בזכות הווטו, אלא מה? שכל צו שלא ינתן, אפילו אם לא ינתן צו בכלל, כל אמירה כזו או אחרת שיש לה השלכה על תיאור המצב ברצועת עזה, יכול לשים את ישראל בזרקור לא טוב, בזרקור דיפלומטי לא טוב. עכשיו, תקחי בחשבון את העובדה שאולי ארצות הברית תצטרך להשתמש בזכות הווטו כדי להגן על ישראל. אנחנו יודעים שארצות הברית מעוניינת בצורה כזו או אחרת להפסיק את המלחמה, או להוריד את גובה הלהבות, היא לבטח לא רוצה שתהיה מלחמה גם בצפון, ולכן יכול מאוד להיות שמאחורי הקלעים ארצות הברית תתחיל להפעיל מינופי לחץ על ישראל, כדי שהיא תיתן לה בתמורה לזכות הווטו, אז היא תקבל סוג של דיפלומטיה שמרגיעה את המלחמה, או שמעיטה את הקצב. ישראל לא רוצה להיות במצב הזה, היא נהנית מלגיטימציה בינלאומית רחבה ביחס לעצם היציאה למלחמה הזו, ופסק דין כזה או אחר יכול לשים אותה במצב שהיא צריכה להתחיל להתגונן ולהסביר את עצמה למה היא שם ומה היא כן עושה, כן מסדרונות הומניטריים, לא מסדרות הומניטריים, מה זה מידתי, מה זה לא מידתי. לכן גם אם ההליך הזה כולו נפסד, עדיין הוא מעורר רעשים שלא היינו צריכים אותה. כמובן, ועכשיו מצטרפת אלינו בזום גם דוקטור יעל ברדה, משפטנית וסוציולוגית באוניברסיטה העברית וחברת ועדת מנהל ארגון ארץ לכולם. אז יעל כבר תצטרף אלינו ממש בעוד מספר רגעים, אבל לפני שהיא תעשה את זה, דניאל, בואו נדבר רגע על קו ההגנה של ישראל. במה אנחנו נאחזים כשאנחנו עומדים שם למשפט מול מדינות רבות? אני אומר כך, קודם כל, הדבר העקרוני הוא נקודת הפתיחה, שאותה גם הזכיר פרופסור וואטד. אנחנו מדברים על פשע נגד האנושות שביצע חמאס, כאשר ב-7 באוקטובר הוא חדר לגבולה של מדינה ריבונית, ולצערנו במשך שעות ארוכות הוא טווח 1,200 נרצחים, חלקם הרוגים כי הם חיילים, אבל הרוב המכריע נרצחים, מדובר במחיקת משפחות, בטווח תינוקות, בטווח קשישים, וכמובן אותו טווח ענק, אותה שחיטה בסגנון דאעש במסיבה בנובה, מדובר גם במחיקת חבל ארץ שלם, קיבוצי העוטף כיום כבר לא קיימים, וגם פשעים קשים באופקים ובסדרות. והמטרה המובהקת, המוצהרת, המכוונת, הייתה אזרחים, אני מזכיר לא רק 1,200 נרצחים והרוגים, אלא גם 250 בקירוב חטופים וחטופות, לרבות תינוקות, קשישים, פעוטות, ילדות, ילדים וכו'. ולכן הטענה הראשונה היא כמובן טענה של הגנה עצמית. כפי שציין פרופסור וואטד, מדינת ישראל נהנית מלגיטימציה בינלאומית למטרה של לכל הפחות להחליש, לפרק, אני לא בטוח שלמוטט זה אפשרי, אבל להחליש ולפרק את הזרוע הצבאית של חמאס ואת היכולות השלטוניות של חמאס. ישראל גם יכולה לדבר על המסדרון ההומניטרי שהעניקה לפלסטינים כדי שלא ייפגעו בצפון הרצועה ועל הכנסת סיוע הומניטרי. ועדיין אחרי שאמרנו את כל אלה, ואני מדגיש, כמובן שאינני מזהה שום סימנים לרצח עם, פרופסור וואטד אפילו אמר שזו עתירה מביכה, אי אפשר לשלול, ואני יכול לומר שמהעובדות שאני יודע, קשה מאוד לשלול את האפשרות שאנחנו גם מבצעים פשעי מלחמה, ובהיבט הזה קודם כל למעננו, גם למען הפלסטינים, אבל קודם כל למעננו, חייבים לעשות הכל כדי לקטוע את המעגל הנורא שבו תינוקות, נשים, גברים לא מעורבים וקשישים נהרגים, ודאי שאנחנו לא מכוונים אליהם חלילה, אבל המצב הוא כזה, חייבים לקטוע אותו. כן, אז עכשיו תצטרף אלינו דוקטור יעל ברדה, משפטנית וסוציולוגית באוניברסיטה העברית וחברת ועדת מנהל ארגון ארץ לכולם. שלום דוקטור ברדה, תודה שאת מצטרפת. ובהמשך הדברים שנאמרים פה, אני חושבת שאחד הדברים המשמעותיים שאולי הסתכלו עליהם כשיגיעו לדון בתביעה, זה האם לישראל יש אופק ליום שאחרי, מה היא בעצם מתכננת בכל העניין של רצועת עזה, עד כמה את חושבת שלעניין הזה יש נגיעה בכל הנוגע לתביעה שבה ידונו? אז קודם כל אני יעל ברדה, אני רק מתקנת את ההגיעה. תודה שהזמנתם אותי. אני חושבת שלא מדברים בכלל על העניין הזה של אופק מדיני והיעדר האופק המדיני,
אבל אני חושבת שיש קשר מאוד משמעותי בין העתירה לבין ההיעדר הזה. זה לא קשר ישיר, אז אני כן רוצה להסביר את זה קצת. תראו, העתירה בעצם, היא בעצם מגיעה לבית המשפט די לנסות ולעצור את המלחמה. ואז אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, איך בעצם אנחנו מגיעים למקום הזה? הרי השאלה הזאת, החרב הזאת של המשפט הבינלאומי, היא מין חרב מתהפכת תמיד מעל המדיניות הישראלית, הרבה מאוד שנים, ובעצם מגיע איזשהו רגע שהוא עכשיו, והדבר הזה בא לידי ביטוי. עכשיו, אחד הדברים המאוד מאוד בולטים בעתירה, זה ההתייחסות לאמירות של הבכירים, של שרים, של חברי הקואליציה, של בכירי צבא, עם לשעבר. אפילו של נשיא המדינה הרצוג, שגם מופיע ברשימה הלא מכובדת. הרצוג, נכון, זה דבר חשוב. ובעצם קוראים את הדברים האלה, ואת אומרת, אוקיי, אז מצד אחד יש כאן את האמירות האלה, ואחד ההסברים שנגיד לשלושתנו כאן בשידור יהיה, שהם לא מתכוונים לזה. או זה פשוט פוליטיקה פנימית, או דברים מהסוג הזה. אבל בעצם, הקול החזק ששומעים, ואני חושבת שצריך לשמוע את הקול החזק ששומעים, יש קול אחד חזק ששומעים אותו, שיש לו תוכנית ליום שאחרי, והתוכנית הזאת היא יישוב רצועת עזה, ביישובים יהודים. זה הקול הכי חזק ששומעים. ואז יש עוד קולות, שאומרים, לא, לא יהיה את הדבר הזה, אבל כן, תהיה שליטה מסוימת, אנחנו לא יודעים איך היא תראה, אבל מה שאין, זה קול חזק שאומר, אין דבר כזה מלחמה בלי אופק מדיני. אין דבר כזה מלחמה בלי אופק מדיני. תמיד סכסוכים, כל הרעיון של דיני המלחמה, הם שמסדירים את דיני המלחמה, כשהרעיון הוא שנלחמים, ויש לזה סוף. יש רגע של סוף. ומה קורה בסוף הזה? הסוף הזה הוא סוף של הסדרים מדיניים. ואת הקול הזה, שצריך לשמוע, והאמת היא שאני חושבת שהפי הרבה שומעים אותו דווקא מתוך אנשי הביטחון, בגלל הקשר הזה. בעצם יש לגיטימציה למדינות להילחם, בגלל שברור שהמלחמה היא לא כלי יחידי, אלא שיש את הכלי של הסדר מדיני, שהוא בעצם אמור להסדיר את היחסים האלה. כן. אז בתוך הדבר הזה, מה שנעדר זה הדיבור הזה, דיבור חזק, על אופק מדיני, איזה אופק מדיני מדמיינים. כן, ואם אנחנו חוזרים רגע למה שהתנהל בתביעה עצמה ולקו ההגנה של ישראל, אי אפשר שלא לדבר על הבחירה באהרון ברק, לא פחות ולא יותר, בשביל לייצג את מדינת ישראל שם. זו הייתה המלצה של היועמ"שית לראש הממשלה, שהמלצה שהוא קיבל. פרופסור וטד, אתה מכיר היטב את ברק מתקופת ההתמחות שלך אצל דליה דורנר בעליון. מה אתה חושב על הבחירה בו? תראו, ברגע שהחלטנו שאנחנו שולחים נציג, יש בישראל לא מעט נציגים שיכולים להיות מעולים, כולל אנשי אקדמיה, שופטים בדימוס ואפילו שופטים מכהנים, אבל נדמה לי שבשיעור קומתו של פרופסור אהרון ברק, אין אחד שיכול להתחרות בו, לא רק בגלל כישוריו המשפטיים, אלא גם בגלל העובדה שהוא נהנה ממוניטין בינלאומי כשופט וכאיש אקדמיה. ולכן אני חושב שזה ההחלטה הנכונה בעיתוי הנכון. אני גם כשנשאלתי בערוץ 12 ביום שבת, אז מיד אמרתי פרופסור אהרון ברק. היום מי שהוציא אותי אמרתי בכבוד רב, אבל נדמה לי שלא אני ולא רבים אחרים יותר טובים ממני יכולים להתחרות בשביל שיעור הקומה הזה. לכן אין לי ספק אפילו שזו בחירה נכונה. איננו יודע מה הוביל את מקבלי ההחלטות לקבל את ההחלטה הזו, אבל אני יודע בהכרח שבמבחן התוצאה ההחלטה היא נכונה וראויה, ואם הוא לא יצליח להוריד מעלינו את החרב המתהפכת הזו, איננו יודע מי יכול לעשות זאת. יש לי השגה קטנה אולי
על מי שייצג אותנו. כמובן פרופסור מלקום שואו, שאמור לייצג את המדינה כעורך דין מטעם המדינה, הוא פרופסור משכמו ומעלה בתחום המשפט הבינלאומי, באמת דמות רצינית ומוערכת. יחד עם זאת צריך לזכור שיש פנים לכאן או לכאן ביחס לזהות מי ייצג, אם זה צריך להיות ישראלי או שזה צריך להיות שחקן חיזוק מבחוץ. כלומר, אלה ואלה דברי אלוהים חיים, אבל אילו דעתי הצנועה הייתה נשמעת, אני דווקא הייתי בוחר מהשמות שיש לנו בישראל, משום שבישראל יש לנו לא רק אנשי אקדמיה רציניים בתחום הספציפי הזה, אלא כאלה שיש להם ממש שם בינלאומי לא פחות מפרופסור מלקום שואו. וכאן אני חושב שישראל עשתה טעות, אני מקווה שאני אתבדה בעתיד, אבל אני חושב שעשתה טעות. דוקטור ברדה, אני רוצה רגע לשמוע ממך על באמת הבחירה באהרון ברק, ואולי גם ביתר הצוות שייצג אותנו. אנחנו ראינו בעבר קצת טריקים ושטיקים, ובאמת במידה ולא יצליחו להסיר את החרב מעל צווארנו, האם זו דרך קלה להטיל אחריות דווקא עליו, דווקא על אהרון ברק? אני אגיד את האמת, אני לא רוצה לכבוד דעה לדבר הזה, אני חושבת שבאמת, אני חושבת שכל, זה תסריט שהוא פשוט דמיוני הדבר, שבעצם הייתה לנו קואליציה שיצאה בצורה כל כך קיצונית, נגד בית המשפט העליון, נגד אהרון ברק, נגד כל מה שהוא מייצג, עם אמירות מפליגות ומטורפות, ולי יש ביקורת, דווקא יש לי המון ביקורת על אהרון ברק ועל הגישה שהוא נקט לאורך השנים, דווקא בהקשר של המשפט הבינלאומי. דווקא גישה שהיא אפשרה הרבה מאוד דברים בעיניי. אבל אני לא חושבת שאנחנו בכלל, יש פה איזה משחק פוליטי מטורלל ברגע שהוא כל כך דרמטי. אנחנו ברגע מאוד מאוד דרמטי, שבו כאילו אפילו כל החישובים האלה של בוא נפיל את ברק בפארק אם הוא יפסיד, כאילו רק עצם זה שיש שאלה שהיא כל כך כבירה, שבה רוצים להוציא צו ביניים נגד ישראל, על החשד ברצח עם, והדבר שמתעסקים איתו, זה איך מפילים בפאק את, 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 את נשיא בית המשפט העליון לשעבר, זה ממש מראה לנו שאנחנו מאוד מאוד רחוקים מלדבר על התוכן והחשיבות של הרגע הזה, גם מבחינת המצב שלנו בתוך ישראל, גם מבחינת יחסים הבינלאומיים שלנו, וגם היחסים בינינו לבין הפלסטינים. זאת אומרת, זה הדבר הבאמת חשוב לדבר. כן. עכשיו, זה לא שאני, אני לא, אני מבינה את המקור של השאלה שלך. כמובן, לא, אני שומעת פה את מה שאת אומרת, אני רוצה, כן, בבקשה. אני רק רוצה להחזיר אותנו מחוץ לתרלול, מחוץ לתרלול של השנה המופרעת הזאת, עם ההפיכה המשטרית, לרגע כל כך דרמטי הזה, שאנחנו צריכים ממש ממש להתרכז בו ולהחליט בו, בתור ציבור ישראלי, לאן אנחנו רוצים ללכת עם הדבר הזה? כן. מה אנחנו רוצים לעשות עם הדבר הזה? איזה סוג של דיון פוליטי אנחנו רוצים לנהל, על מי אנחנו רוצים להיות? ולכן אני חושבת שזה כל כך קריטי, כאילו לא להיגרר לתוך התרלול. כן, ואני בכל זאת רוצה לשמוע ממך, עורך הדין חקלאי, האם אתה חושב שיש פה איזשהו תרלול פוליטי, איזשהו תרגיל, או שאולי באמת עצם הדיון בזה הוא מיותר לחלוטין? תראי, אני חושב כמו דוקטור ברדה, כמו יעל, שעצם הדיון לא מתעמך, השאלה היא לגיטימית ומתבקשת. עצם העובדה שאנחנו חושבים כל הזמן שהשיקולים של ראש הממשלה הם שיקולים אישיים, שיקולים פוליטיים, שיקולים של הישרדות אישית, של הימלטות מהכלא, זו בעיניי נקודת השפל הגדולה בתולדות מדינת ישראל מכל בחינה אפשרית. לא בכדי ההתקפה האיומה של 7 באוקטובר התחוללה בתקופת הממשלה הנוכחית. לא מדובר בתקיפה שבוצעה במשמרת שלהם, היא בוצעה כפועל יוצא מהעובדה שהם חוללו כאן הפיכה משטרית, ניסו לכונן דיקטטורה, ניסו להחריב את עצמאות בית המשפט, ניסו לפגוע בכל הגנה אפקטיבית על זכויות האדם, ניסו להפוך את מדינת ישראל לדיקטטורה, קראו את העם, כולל שיסוי היום ונורא, כולל מינויים אחרים, כולל פירוק כל מערכות המדינה, ואנחנו רואים את זה מאז 7 באוקטובר. ולכן אני אומר, ההחלשה האיומה הזו, שנבע אך ורק מהרצון לברוח מהכלא,
ולהפוך לדיקטטור, ההחלשה הזו היא שהובילה אותנו לשבעה באוקטובר, ולצערי עדיין מהשבעה באוקטובר, עדיין אנחנו רואים שלא כל השיקולים ענייניים רחוק מאוד משם. אני באופן אישי, וכאן אני חורג מהמנדט המשפטי, אני אדבר כאזרח, כדניאל, אני באופן אישי חושב שבכל יום, בכל דקה שבה נתניהו ממשיך להיות ראש ממשלה, מתחולל חורבן אמיתי. אני באמת באמת חושש, אני כולי תקווה שברק, אני בטוח שברק יעשה את מלאכתו נאמנה, אני גם בטוח שהפרופסור שמייצג אותנו שם יעשה את מלאכתו נאמנה, אותו מלקום שואו בריטי מעולל, אבל לגבי הדרג הפוליטי אני פסימי, אני מקווה שנצליח לחולל שינוי. כן, אז אנחנו מתקרבים לסיום ואני כן אשמח שנתייחס רגע לתרחישים בנוגע להחלטות, מה התוצאות הפרקטיות, בין אם התביעה תתקבל או תידחה, איך זה ייראה בפועל בעיני האזרח והאזרחית הפשוטים בבית? תראי, בשלב הזה למעשה מדובר אך ורק בשאלה האם יש מקום להוציא צו מניעה נגד מדינת ישראל, צו ביניים, שהלחימה תיפסק או שהלחימה תתמתן. אגב, שימי לב שמבלי לומר זאת באופן מפורש בעברית לציבור הישראלי, אבל עם אמירה יותר באנגלית לדעת הקהל הבינלאומית, ישראל עברה לשלב מתון יותר, פחות קשה, פחות אינטנסיבי מהבחינה של הלחימה בעזה, וייתכן שהדברים קשורים. האם יוצא צו גורף שיקבע שמדינת ישראל אמורה להפסיק את הלחימה לחלוטין או בחלקה? אינני יודע, גם אינני יודע מה תהיה הדעה של ברק וכיצד ברק ישכנע את השופטים האחרים, אם בכלל, הוא גם אדם שמאוד מקשיבים לו בעולם. אני כן יכול לומר שאם יתקבל צו כזה, כפי שציין פרופסור וואטד, קרוב לוודאי שמועצת הביטחון, גם אם היא מאוד מאוד תרצה לממש אותו, ארצות הברית תטיל בה וטו. זה לגבי השלב הנוכחי. לגבי השלב הבא, שהוא באמת דורש דיון מאוד מעמיק, האם יש כאן רצח עם, אני מאמין מעומק ליבי שיקבע שאין כאן רצח עם. כאמור, אני לא יכול לשלול את האפשרות שמבוצעים פשעי מלחמה, שוב, למרבה הצער. כן, אבל אנחנו שמענו ממך, פרופסור וואטד, באמת על הדעה שלך בנוגע לתביעה שתיארת אותה כבאמת אולי אפילו לא כל כך רלוונטית בהינתן המצב, אבל בכל זאת, מול השידורים החיים של הדיון בבית הדין, משהו שלטעמך חשוב בכל זאת לשים לב אליו? כן, שני דברים. אחד, בתוך העולם והשני מחוץ לעולם, ואני רוצה להתחיל דווקא מחוץ לעולם, טוב יעשו כל אותם דמויות שמפטפטים יותר מדי באמירות שמכוונות לבייס כזה או אחר, אם יחסכו מאיתנו ומבית הדין את הטרחה לשמוע את הדברים האלה שרק מוסיפים, גם אם שלא בצדק מבחינה משפטית, אבל מוסיפים להתערם לכדי כביכול ראיות שעומדות נגד ישראל כדי להוכיח שישראל מבצעת פשע עם, ולא הוא הדבר. זה קריטי, אני רואה שהם לא מפסיקים לדבר, חרב זאת שהם מצוטטים כבר עכשיו בעתירה, חלקם התבטאו גם היום. דבר שני, אני חושב שגם דרום אפריקה יודעת טוב מאוד שהעתירה שלה תדחה בצורה כזו או אחרת במובן האופרטיבי, אלא מה, הרטוריקה של פסק הדין תהיה מאוד חשובה. משום שפסק הדין הזה, לרבות דברים שיאמרו שם, יסייעו אולי בתביעה שתהיה לפי מיטב הבנתי, ולצערי בבית הדין השני, בהג בית הדין הפלילי, ובעצם זה הכנת קרקע עבור הרשות הפלסטינית, שלצורך ה-ICC, בית הדין הבינלאומי בהג, יש לה שם זכות עמידה, היא הצטרפה לבית הדין, ולהבדיל מהמקרה כאן בבית הדין לצדק, שהיא לא הגישה את העתירה בעצמה, כדי שלא תעלה השאלה אם היא מדינה או לא מדינה, שם היא תפנה והיא תסתמך על הדברים. לכן אולי בצדק, כמו שאמר חברי, גם צריך לשים לב לניואנסים הקטנים ביותר. שוב, בעניין הזה דווקא רום ברק הוא הדמות המתאימה, אני מכיר אותו לפני ופלים, מיודד עמו גם, והוא דמות דיפלומטית מהשורה הראשונה, אנשים גם מקשיבים לו, הוא אדם מאוד כן ואמיתי, ואני מקווה מאוד שגם בסוגיה הזו של הרטוריקה, ולא רק של השורה התחתונה, ייתנו את תשומת הלב הנדרשת. כן, דוקטור ברדה, מילים שלך לסיום? אני רק רוצה להגיד, אנחנו אומנם באמת בדיון, מדברים על הדיון המשפטי, ועל ההשלכות הפוליטיות שלו, אבל אנחנו גם ברגע מאוד מאוד כואב, זה רגע כואב, החטופים עדיין בעזה, יש לחימה קשה.
קשה, יש באמת מאות, מאות, אלפי משפחות בישראל שמושפעות באופן ישיר, כי אנחנו תמיד שוכחים לכלול את הפצועים מעבר להרוגים, ויש גם עשרות אלפי משפחות בעזה שנגבו מהם קורבנות, וזה משפחות אזרחי, של אזרחים, כי אנחנו הרי לא כמו ערוץ 14 חושבים שאין דבר כזה בלתי מעורבים. ואני חושבת שאנחנו ברגע שיש משמעות מאוד גדולה לכל מה שנבחר ציבור עושה, לכל מה שנבחר ציבור עושה, ולכל מי שמדבר, ואני רוצה לחזק את מה, את מה שאמר פרופסור וואטד, זה לא רק שנבחרי הציבור צריכים להפסיק לפטפט, הם צריכים להפסיק לרצות את זה. זאת אומרת, תוכנית ההכרעה והדיבור הזה, כאילו אין חשיבות להבדל הזה בין אזרחים לבין פעילים צבאיים ומחבלים. הדיבור הזה, כאילו אין לנו הבדל בין מי שפוגע באופן ישיר למי שיתרע מזלו והוא נולד לעם מסוים. הדבר הזה הוא יקר מפז, והוא חשוב לנו, הוא חשוב לנו יותר מכל, כי אנחנו מבינים היום את הערך, את ערך החיים וכמה שאנחנו צריכים לשמור עליו במרחב הזה. ולכן אפשר לקחת את הרגע הזה וגם להחליט שלצד הוויכוחים מה יעבוד ומה יביא לנו ביטחון, אנחנו גם נגיד שאנחנו קודם כל חפצי חיים וחפצים לשמור על ערך החיים, ואנחנו רוצים לעשות כל פעולה שתקדם את זה ולמנוע את הדיבור, בוא נמנע את הדיבור שמקדם מוות ונקדם את הדיבור שמביא חיים. כן, ואם יש משהו אחד שנראה לי כולנו כאן נסכים עליו, זה שאומנם מעשים מעידים יותר מכל, אבל במקרה הזה גם למילים יש משמעות רבה מאוד. אני רוצה להודות לכם שהגעתם לכאן לדבר איתנו. תודה רבה, עורך הדין דניאל חקלאי. תודה לפרופסור מוחמד וואטד ולדוקטור יעל ברדה. תודה רבה לכם. ולפני סיום נזכיר להוריד את האפליקציה שלנו, דמוקרטי-וי. תודה רבה לצופות ולצופים, ותודה מיוחדת לשותפות ולשותפים שלנו. הערוץ הזה קיים רק בזכותכן ובזכותכם. שיהיו לכולנו ימים טובים ושקטים, בתקווה שהחטופות והחטופים, הלוחמות והלוחמים, ישובו הביתה במהרה בשלום.